אקולייף, חזרנו, וכמו שאמרנו לכם קודם, אז אנחנו מארחים באולפן את אביטל סבג. אז אביטל, הכנת לנו שייק. אני כבר, אין לי זמן, אתם כל כך הרבה פרסומות וזה, אז אני כבר לוגמת אותו. בסדר, האמת שגם אני, וחיים, והוא טעים בטירוף. שמש חורפית. שמש חורפית, כן. זה מה שיש שם השנה. זה בדיוק ליום הזה. אני מזהה בפנים, נענה. יפה לך. כן, אני מזהה תפוז. נכון, תפוז דם. אני מזהה משהו לימוני בפנים. בגלל שהם לא יכולים לאכול דם. אז זה הדם שלהם, אוקיי. אני לא יודעת מה אני מזהה בפנים, אבל זה טעים לי מאוד. אני מרגישה אפילו קצת טעם של קוקוס בפנים, יכול להיות? נכון, שמן קוקוס, אנחנו רוצים ליצור ארוחה מלאה בכוס אחת, שלא יהיה לנו כל מיני סיפורים, לא, אין מה לאכול. יש במקרר, מחכה לכם שק, יש בו הכל. מעולה. גם עלים ירוקים שנותנים המון המון ברזל, ומנקים את התאים, והמון המון כוח. גם פירות עונה שהם יכולים להתחלף בכל עונה, זה וריאציה. אני אומרת לפתוח עם זה את הבוקר. גם את הצהריים וגם את הערב. זה משקה אנרגיה בטירוף. לגמרי. לפתוח את המקרר ולא לספר סיפור ולא לקחת ביסלי במקום. טוב מאוד. בזמן שאת מדברת, אני מנשנשת את השייק שלי. כי הוא כל כך טעים לי. ואפרופו, את יודעת, אני לא טבעונית, אז אני לא כל כך יודעת, אבל תמיד נראה לי שלטבעונים כשבא לך לקחת משהו מתוק. או לנשנש. מה עושים? מה זה? מה זה? זה נראה כמו פריסבי. כמו כדור פריסבי, כן. אז זה האגוז המדהים הזה. מזון האלים, מה שנקרא. כן. קקאו. זה קקאו? כזה גודל? כן, קיבלתי אותו מגילה, חברה יקרה שהגיעה מברזיל, והבריחה את האגוז חזרה לישראל. ובפנים יש פולים קטנים, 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 שזה הפולי, שזה בעצם הקקאו עצמו. אוקיי. ואני יכולה להכין עם זה שוקולד, רואה מה הבאתי לך פה? הבאתי אונקייה. וואו, מה זה? זה אונקיית שוקולד. רגע, אני רוצה לצלם את זה ולהראות את זה למאזינים שלנו. וואי, זה שחור מאוד. זה שוקולד. הזהב השחור. שוקולד אמיתי, שוקולד מריר שאני עושה בבית בקלי קלות. וואו, תכף זה יהיה בפייסבוק שלנו וכולם יוכלו לראות. וגם זה לא תספר שזה כאילו קשה ואין זמן ואין זה, זה מחכה לכם תמיד במקרר. נכון. וכשאנחנו עייפים, במקום ללכת לקפה, אנחנו פשוט חותכים חתיכה קטנה. רגע, מיכל, רגע, אני צריכה לטעום את זה. שוקולד שהוא עשוי אך ורק מקקאו? רק כן, מפולי קקאו טהורים, רואו, שלא חוממו, עם שמן קוקוס, שזה מה שמייצב את השוקולד. אני לא משתמשת בשום דבר נוסף, להמתקה, את יכולה או סילן, או סירופ מייפל. לא צריך להמתיק את זה. זה טעים ככה. כן, כן. וזה גם מאוד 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 עוזר לריכוז, ומאוד מאוד מרים את המצב רוח. יש בזה משהו עם תפוז בפנים. נכון. כן, זה... אני משהו. אז את הקליפות תפוזים, אני מייבשת, ומכינה מהם גרידה, ואז אני מוסיפה את זה לשוקולד. אז כמו שאקו 99, גם אני ממחזרת, הכל עד תום. איזה כיף של עבודה יש לי. חבל שאת לא פה כל יום. אני חושבת שאנחנו נהפוך את זה לארוחת צהריים קבועה בת שבע. תחשבי על זה. אוי, בת שבע. שוקולד. כן. אז גם בת שבע תבואי לטעום מהשוקולד הזה, כדאי לך מאוד. אביטל סבג, בינתיים תודה לך. אני הולכת לאכול את השוקולד וללגום את השייק, ותכף אנחנו נמשיך פה.